וחברותי חברי הכנסת בצלאל סמוטריץ, אדוני יושב-ראש הכנסת חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ, אדוני ראש הממשלה בצלאל סמוטריץ, נשיא בית המשפט העליון בצלאל סמוטריץ, נכבדי כולם, בצלאל סמוטריץ, סמוטריץ, גם אני רוצה להיות בצלאל סמוטריץ, גם אורן חזן ביום הזה בצלאל סמוטריץ, ולצערי כולנו היום בצלאל סמוטריץ, סמוטריץ, סמוטריץ. ואני אגיד לכם למה אנחנו סמוטריץ כולנו היום, כי מה שהיה לי לומר על החוק הזה אמרתי כשבצלאל סמוטריץ ישב פה וניהל את הישיבה, ואמרתי למה החוק הזה הוא גרוע ולא דמוקרטי ולא חוקתי ויפגע בנו בעולם. אבל אני רוצה לדבר בשתי דקות שיש לי על למה כולנו בצלאל סמוטריץ, כולל אתה אדוני יושב ראש הכנסת וגם אדוני ראש הממשלה בצלאל סמוטריץ. כי אם באחד החוקים הכי חשובים, אגב לכולם, לנו זה חשוב כי אנחנו חושבים שזה הורס המון חלקות טובות בדמוקרטיה, לכם זה חשוב בצלאל סמוטריץ' כי אתם רוצים להסדיר את ההתיישבות, זה חוק שיכול לפגוע בנו בעולם, זה חוק שיכול להביא חלקנו לבתי משפט בינלאומיים, אבל אם בחוק הזה חשוב מכל הסיבות, אפילו אם זה על הסדרת ההתיישבות ביהודה ושומרון, שזה נושא חשוב שגם אני רוצה שזה יוסדר, אם בחוק הזה בוחר ראש הממשלה ובוחר את הכנסת הגדולה של מדינת ישראל להתחבא מאחורי חבר כנסת מהספסלים האחוריים של הקואליציה, מהימין הפחות פרגמטי של הקואליציה, אם אנחנו, אם אתם, ממשלת ישראל, כנסת ישראל, בוחרים בנושא כזה חשוב להסתתר מאחורי הצעת חוק פרטית של מי ששייך לראייתי לימין הלא ציוני של מדינת ישראל, כי הוא אומר ובצדק, החוק הזה וכל מה שאני עושה יוביל אותנו סוף סוף למדינה דו-לאומית שתהיה חירוב, חירוב החזון הציוני שימית עלינו אי רוב יהודי בישראל, אז אתם צריכים להתבייש לכם. והיום כולנו בצלאל סמוטריץ', מדינת ישראל היום כולה בצלאל סמוטריץ', ראש הממשלה שמתחבא מאחורי בצלאל סמוטריץ', למרות שהוא נמוך ממנו ורזה ממנו, הוא מצליח להתחבא מאחוריך. ולצערי היום, אדוני השר חיים כץ, אנחנו כולנו, כולל אתה, ליכוד נגאה, שלא יכל להביא עם ליכוד, עם התנועה הלאומית הגדולה, חוק אמיתי להסדרת ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, אתם מתחברים אחרי סמוטריץ', ואני חייב להצדיע לך רק על דבר, מעבר לזה שאתה יו"ר הכנסת וראש הממשלה והכל, על זה שכולנו, כל הכנסת הגדולה של ישראל וכל ממשלתה מצליחה להתחבא מאחוריך 160 מטר של באמת חריצות, חריצות שאולי תפגע בנו, חריצות ראויה לציון. תודה רבה לחבר הכנסת יחיאל חיליק בר. חבר הכנסת סמוטריץ', אילו היה אומר רק נמוך הייתי נותן לך הודעה אישית, מכיוון שהוא אמר נמוך ורזה אני רואה בזה גם מחמאה, אז אני לא אתן לך הודעה אישית, אל תבקש.